הגענו היום למזרון שכפי שאתם רואים יש לנו פה כתמים של בעלי חיים, יש לנו פה אולי גם קצת שתן, יש לנו פה לכלוך שהצטבר עם השנים. אנחנו עכשיו נראה לכם איך עושים ניקיון יסודי, איך מלבינים את המזרון, ואנחנו נוציא אותו דנדש. תקשיב, אני כמעט זרקתי למזרון הזה. זה נראה כאילו הוצאנו אותו חדש מהחברה. אני פשוט בשוק. תקשיב, אתה אלוף. אין צורך לזרוק את המזרון, זהו. וואו. תקשיב, אני מבסוטה ומרוצה ברמות